פעם אחת באו זוג מאמריקה לרב עובדיה עליו השלום שאין להם ילדים כמה שנים. אז הרב אמר להם שישמרו הלכו תורת המשפחה. מי ידע מה מדבר? אמר להם באיזה עיר אתם גרים? עיר פלונית. תלכו לרב פלוני, שם יסביר לכם איך עושים תורת המשפחה. אז הם שאלו את הבן. ודוד בדין החיים, אולי אני אלך גם לרב כדורי שייתן לנו קמיע. אמר להם רגע, שואל את הבא, ואמרו לו, אמרו למה לא? ואחר כך כשיפחדו יגידו זה בלכות הקמיע, הוא לא ישמר את עורת המשפחה. לא, אני מקבל אחריות. אז אמר להם שלא עשו שום דבר, הלכו ולמדו ושמרו. כעבור שנה חיפקו בן. כשו כוח, כלומר, אני, זכות שתורת משפחה, עושה דבר כזה. לכן כל אחד ואחד היום, יש לנו הזכרה שלו, מסבע להדליק נר לעלו נשמתו. וגם לתת מטבע לסדקה לעלו נשמתו. הוא לקנות ספר מהספרים שלו. כל אחד מהדברים האלה יכול לעשות טוב לאדם הנותן. חוס מה שעושה נחת רוח לנפטר. היה חכם אחד שכתב, אם נותן צדקה לעלו נשמת הנפטר, בקש משהו, נפטר חייב לעשות את זה, יבוא ויעשה את הכל למען לבן אדם הזה. לכן כל אחד ואחד מאיתנו יש לו בעיות, יעשה את זה. יחתן 10 שקלים, מה שרוצים לעלו נשמת הנפטר, בעבודה יוסף בר גורג'יה, וידליק נר על נשמתו, עזרת השם יקבל תשועה. תנת בניהם.